שלום לכולם, כאן פמפל טיורג'י ואתם בפרק השמיני של סדרת הסרווייבל שלנו. אנחנו כאן, גלעד וייסמן ואלון רוזין, מתחייבים לשרת בנאמנות לצבא חיילי מדינת פמפל טיורג'י סתם. ועכשיו התכוננו ללכת לנדר. יאללה גלעד, בוא ניכנס ביחד. רגע, אתם רואים כמו שהבטחנו שיהיה לנו פול סטים של איירון, אז הכנו. ולא זימנו, גלעד הלך לחפור. לא, אל תיכנס, צא. תקשיב, אני עושה עכשיו סלאשבק, תכין את הטיפי. טוב. תגיד לי מתי אתה מוכן. אני מוכן. סע. רגע, מה? איזה עקום. כי התאבדתי. בסה. טוב, יאללה, בוא. 2 שניות להגיע לשם. כנס לנדר. נודר שאתה בנדר, נודר. טוב, איך אמרת מגיעים לשם? אני לא זוכר. ככה, בוא אחרי. בוא. לא לדחוף, זהירות. לא לדחוף ואתה נכנס בי כמו איזה... סע. בוא. זהו, אבל לא להיות נוטשים. להישאר תמיד ביחד, אוקיי? לא, אין לי HP. אלון, לקחת איתך אוכל? לא. אין לנו אוכל, בן אדם, תבין את זה. זה לא טוב. אוקיי, יש פה זה. אוי, זה לא היה פה בכלל. יש פה זומבי פיגמן, ביחד. 3, 2, 1, go, טן. עוד אחד, תעזור לי. תודה. טוב. אייפון גולד נגט. הנה, בוא אלון, זה היה שם. אתה בטוח? כן, בוא, הנה, מפה הורדנו את ה... נכון, את הגלוסטון. אוקיי, אתה מוכן להילחם? תקשיב, אנחנו צריכים לקפוץ לשם, אלון. בשביל זה נשבור את הבלוקים האלה, כדי שלא ניתקע בהם. כן, ואז הם יעיפו אותם. כל הבלוקים שפה למעלה דיבור. זהו. הלך לי הפיקקס. בסדר, תעשה קיטולס. Are you ready? לא. I'm gonna be first, okay? סע. 3, 2, 1, go. I did it. תעשה סלשבק ואני כבר קופץ, אני לא רוצה לקחת לך את הדברים. חכה, אל תיגע בהם, הם בינתיים שלבים. לא לקחת את כל הדברים שלך, אידיוטה. אני קופץ, זוז. חכה, תקשיב, אל תיגע בהם. אוי, יש פה זה. גוסט. יש שם גוסט, כן, שלא עליו. בוא, הכנתי לנו מבצר. אימא'לה. גלעד, בוא לפה, הכנתי לנו מבצר. איפה? פה. גלעד, פה, מאחוריך. איפה? אני לא רואה אותך, תן לי מכה. הנה אתה בוא. מבצר מהגוסט. טוב, תראה, המטרה מאחוריך. אתה יודע מה המטרה, נכון? כן, הגלוסטון. הגוסט עדיין שם? דקה. לא, הגוסט כבר לא פה, אז זה לך. כן, דקה. טוב. היי. מה קורה? הכל בסדר? טוב. לא, הנה הגוסט, יורה עליי. בוא כבר! אלון, אני הולך שנייה הביתה ואני מביא את הבואו. לא. כן, אני מביא את הבואו. היא תמות תוך 1.5 שנה, נו מה, אתה רציני? לא, יש לנו 21 חצים, זה מספיק. יש לנו 21 חצים, אז תגיד, חבר. תגיד, אני יכול? עוד שנייה, נפלתי לקיבינימט. ללבה כאילו. אמא! יזבל, יש לי 1.5 לב. טוב. היא לא פה. היא בטח... הנה היא. לא, זה לא היא. אל תרביץ להם, הכל יהיה טוב. אוי, איפה היא? היא ירתה. הנה היא. יואו, יש לי 1.5 לב. יש לי 0.5 לב, סליחה. אוי, הנה. תהרוג אותה. היא עסוקה בי, רק שתדע. היא עסוקה בי. יואו, רודף אחרי זומבי פיגמן. אני אעזור לך. היה לי 0.5 לב. אל תשפוט. הם עכשיו כולם תוקפים אותי. אני מנסה לעזור, תירגע. לא לשפוט, הם מפילים אותי. גלעד?
מי עזר לך עכשיו, אה? מי? אאוץ'! הם כל כך הרבה שהם הורגים אותי בשנייה וחצי. אני מעסיק לך אותם, תהרוג אותם. תזהר, אתה ליד סוג, אז תזהר, אוקיי? אז תעסיק אותם, תברח להם, תשלח אותם לאנשם. לברוח? לא. שתי לבבות. ביי. הנה יופי, דקה. הנה, התרחקתי מהקצה, עכשיו זה לפתח אותם לא בקצה הזה. אני בא. הנה, הרגתי אחד. הרגת אותו. אוקיי. טוב, הכל עליי, אל תדאג. רגע, הנה המכנסיים שלי. איפה הגוסט? וואי, גלעד זהר, הגוסט ופיגמן. אau. גלעד. דקה, אני מטפל בה. איפה הקשת? אלון, לקחת לי את הקשת. לא. כן. לא, היא לא עליי. הקשת, לא. אוקיי, הנה מצאתי. תביא לי אותה, בבקשה. לא, אני. נו. אני רוצה. קראפ. לא. גלעד, help me אני baby. קורא עליה וזה פאקינג לא פוגע בה כאילו. זהר. היא מתה. כל ה-HP שם, אבל זה לא משנה עכשיו. אנחנו צריכים להגיע לאי הזה שעליו הזומבים. טוב, ושם? כן, כדי להגיע לגלוסטון. גלעד לא לדחוף. It shouldn't be a problem. חכה, לא, למה לא? אתה עושה ככה, זה מה שבאתי להגיד לך שאתה עושה. למה? מה חשבת שאני אעשה? לא יודע, חשבתי שתהיה דפוק ותנסה לקפוץ. As always. גרמתי לו למות. הוא לא מת, אבל עדיין. אוקיי. גלעד עוד גוסט. אני רואה אותה, חכה, אני רואה עליה. שיט. תמותי. נו כבר. תמותי. יש, תודה. מתה. טוב, אתה עומד פה. תקשיב. בוא קודם נרד למטה, נהרוג פה את כל הזומבים. הנה, האקספי שלה נפל פה, אלון. זה לא משנה האקספי שלה. בוא נרד למטה ונהרוג פה את כל הזומבים, שומע? טוב. אתה מוכן? דקה. אתה יודע מה? תרד, אני מחפה עליך עם הקשת. לא, נראה לך? בחיים לא, תרד איתי. טוב, אז סבבה. 3, 4 יורדים? רגע, חכה. דקה. נו, כבר ירדתי, אל תהיה דפוק. כולם עליי, גילה, תעזור לי, כולם עליי. איפה אתה? אני לא רואה אותך. הנה, אתה טוב. היי. תודה. הורדתי לך אחד. כולם עליך. זהר, עוף משם, תרחק. אני אנסה לעזור לך, אבל תרחק משם. הם מפילים אותי, אלון, די, הם מפילים אותי. לא ללבה, נכון? לא. אוקיי, הרגתי שם את כולם, הרגתי פה את כולם. לא הרגתי את כולם. איפה שאני יש עוד. הם מאחוריי. אוקיי, הוא הרג אותי. הם תוקפים אותי. אלון, הם תוקפים אותי. איפה הוא? אני לא רואה אותו בכלל. כי אני נפלתי למטה. תעשה טיפי אליי בעוד 3, 2. למה טיפי אליך? כדי שתהרוג אותם, כי אני לא יכול לחזור לקחת את הדברים שלי. אוקיי. 3, 2. לא אחי, אני מטפל בהם, נו. לא צריך. אבל אתה לא יודע איפה אני בכלל. הנה אני מעליך למטה, דפוק. אוקיי, הנה. יש שם למעלה גולד נגט. אוקיי, קח את הדברים שלך כבר. דקה. טוב, יאללה, בוא נחזור, גלעד. שנייה, תקשיב, בוא נאסוף פטריות, אלון, שנוכל להכין... תקשיב, כבר 8.5 דקות, נו, זה לא מעניין, בוא כבר. אוקיי, דקה. אולי נעשה הילוך מהיר על הנדר? לא נראה לי. זה מעניין כי זה מלחמות וזה. טוב, נו, בסדר. אבל יאללה, תעלה איתי. טוב. יש עליי טונה קאבלסטון, יש עליי איזה 200 סטאקים. איירון סורד, גולד סורד, סליחה. מאחד, כן. זה הדבר הזה מגולד שראיתי. אוקיי, בול פה, תקשיב, וואי. תביא לי את החץ וקשת, תעשה טובה, יש פה עוד אחד. מה? נו, אתה יודע. יש עליי רק 9 חצים, אלון. אז תן לי אותם. תן לי קצת, נו. אני עוד לא עשיתי. איפה אתה? דקה. אני עולה לך. אני רואה את השם שלך, בוא. אבל זהר, למה היא יורה עליי. זרוק לי הכל. תביא את החץ. טוב, תודה. וגם הבואו עומדת להישבר, אבל בסדר. טוב, אני יהרוג אותה, סבבה? לא, חכה, אל תראה עליה כשהיא כזאת רחוקה, אלון. תן לה להתקרב, הן תמיד מתקרבות.
לא נראה לי. וואו, וואו. אין קרבות. I gonna die. מה שמוריד לי הרבה חיים, אני לא מבין מה. מה אם לא הגוסט? אוקיי, אל תיקח. וואו, קרוב. אוקיי, עכשיו אני הולך להתקרב אליה, שומע? חכה, היא תתקרב לפה לבד. אל תדאג אחי, אני מתקרב אליה בדרך שהיא לא יכולה לפגוע בי. אוקיי, עכשיו היא כן יכולה. הנה, אלון, היא באה קרוב. הנה, היא מתקרבת, אלון, היא פה. אני רואה אותה. אל תירא עדיין, אל תירא, היא תתקרב עכשיו עוד יותר. לא, פאק, אני בוער. פגעתי עוד פעם. טוב, זהו, הרגתי אותה. יש שם זומבי פיגמן. טוב, בא לי כבר להשיג את הקאבלסטון הזה שפה למעלה. איפה החרב? איזה חרב? My iron sword. לא עליי. No way. היא לא עליי. אז איפה היא לעזאזל? קח את הגולדן סורד. קח. זרקתי לך אותה. תקשיב, אני הולך לקחת גלוסטון מלמעלה, אז תיקח אותו, סבבה, תאסוף. איפה? אני עכשיו יפיל הרבה גלוסטון, פשוט תאסוף פה בסביבה, אוקיי? כן, סבבה. אתה אוסף? אני לא רואה, חכה, הנה. אני הולך לאסוף דקה. אני אגיד לך מתי סיימתי להפיל. הנה איירון סורד, מצאתי אותה. אוקיי. נבלתי. וואי. החרא הזה מתפזר, אני לא רואה איפה. אתה יודע מה השיטה הכי טובה לאסוף גלוסטון? מה? לעשות מתחתיה פלטפורמה כזאת, ולעמוד על הפלטפורמה הזאת, ומהפלטפורמה לחפור. טוב, בוא אני אעזור לך. ואז הכל נופל עליך. פה, למעלה, על ההר יש מלא. כן, אני יודע. הנה פה, לקחתי קצת. למש... הנה הכל. אני לא יודע אם אתה רואה, אבל הכל פה. אספתי את זה, אספתי. רוצה להרוג עוד כמה פיגמנים? בכיף. יאללה. כמה יש? עליי יש 59. 43. יותר מסתק, נחמד. טוב, are you ready? wait. מה wait? 3, 2, 1, go. הם לא תוקפים. יופי, הרבצתי לך בטעות. אתה קורא לי חזיר, אה? אתה קורא לי חזיר, כן? זה מה שאתה קורא לי, ככה אתה קורא לי חזיר, כן? זהר, לא ליפול לשם. הנה עוד פיגמנים, בוא נחסל אותם, זה כיף. אני הורג. מה אתה רוצה? אוקיי, הרגתי אחד אוקיי, הרגתי את שתיהם, בוא. דקה, יש על הדם שלנו. לעזור לך? לא, זהו, הרגתי אותם. אוקיי, בוא נחפש גלוסטון, זאת המטרה העיקרית שלנו כאן. שומע? אז יאללה. אתה יודע מה יותר מגניב עם מיינקראפט היו עושים? מה? שאם אתה פשוט עובר כאילו בשנייה דרך הזה, תוקפים אותי חזירים. שאם אתה עובר בשנייה כאילו דרך הפורטל בלי לחכות שם? זה בצד. תודה. תעזור לי. אני עוד שנייה מת. אני חצי לב. אני גם חצי לב. אוקיי, הרגתי אותו. מה, איפה כל הסט שלי? הנה, כנראה. כן, הנה. שיט. חכה, אני עוזר לך. תעזור לי, תחפה עליי, תעשה טובה. אני אנסה לחפות עליך. אוקיי, זהו. אני לב וחצי. טוב, בוא נחזור אליהם כשנמצא כבר. אוי, נזכרתי שיטה ל-PvP. מה? יואו, שכחתי. מה שכחת? טוב, אני חושב נחזור אליכם כשנמצא גלוסטון ואז כבר נסיים את הסרטון. יאללה ביי. טוב, חזרנו אליכם בפעם האחרונה וכאן הגלוסטון. אני אוסף אותו. לול. מה? איפה כל הסטאקים של הקאבלסטון שהיו עליי? היו עליי איזה 8 סטאקים. הנה, יש עליי כמה. לא 8, אבל... כך. לא, אבל היו עליי מלא.
טוב, אני תוקף פה זומבי פיגמנטס, אם לא אכפת לך. לא, לא ממש. אאוץ'. אני מפחד מהם, שמע, הם חזקים בטירוף. נו, אני יודע. זה לא כמו זומבים רגילים. לא. כי אתה יודע למה הם כאלה חזקים? למה? איירון סורד. גולד. איירון, כאילו, גולד סורד. איירון גולד סמור. כן, פייל שלי, סליחה. ולמה אתה אומר סורד פתאום? סורד. סוורד. סורד. לא שומעים את ה-W. בטח שכן. זה... סוורד, איירון סוורד? כן? לא. כן, אומרים את זה מהר. איירון סוורד? לא. איירון סורד. לא אומרים סורד. בוא נשאל את הצופים, תגיבו לנו מה דעתכם. כן, מי שיודע טוב אנגלית, תכתבו. אחותי, מה? אהה. טוב, הביתה. דקה, אני אוסף עוד מלא גלוסטון. אני אעזור לך. כמה יש עליך? סטאק ו-14. שטק 37. וואו. טוב, יאללה, הביתה. צ'יפס עליך פרטי שלי. על חשבונך. טוב, קיצר, חברים, תודה שצפיתם. חכה, בוא נסיים להם את הנזר, הבטחנו. שמעו, מה נסיים להם את הנדר? לא הבנתי. צריך זה. לשבור את הנדר ו... לא? כאילו, נו זה. צריך לעשות את הפינות. אבל הוא מתחת לאדמה, יא גאון. נו, אז אמרתי, בגלל זה צריך לשבור אותו ונעשה חדש. לא, אפשר לשבור פה, בצדדים, מה שלא מתחת לאדמה. לא, אבל זה לא יפה ככה. מה זה משנה? ככה. יו, אל תחפור לי. בא לי ש... קיצר, עד לפרק הבא זה יהיה מוכן. טוב, אז בגלל שיש לנו כבר גלוסטון, אז נעשה את התאורה של הבית, כאילו אוטומטית, וגם תאורה של הצ'סט רום. טוב, בעיקרון זה הכל לפרק, אנחנו כבר לא הולכים לחזור לנדר בזמן הקרוב, כאילו, זהו, נגמר. מקווה שנהנתם, אל תשכחו לייק, סאב, קומנט, יאללה ביי.